חברים, הג'יג הזה, ג'יג מיפן, מקורי, אותנטי, ובעיקר לא תופס דגים. אנחנו עכשיו ננסה לתפוס את אוכלוסיית היעד שלו, פלמידות, ותראו, כבר הוא עבר 300 זריקות, וכלום לא קרה. האם ב-301 יקרה? אנחנו מניחים שלא. צפו והסקיטו. נותנים לו לשקוע, סופרים קצת, ומתחילים לגלגל, בתקווה שהפלמידה תרוץ אחריו. גלגול מהיר, טוויצ'ים קצת, הקפצות, יש נגיעה, אבל אין תפיסה. הוא לא אוהב פשוט, הוא לא אוהב שאוכלים אותו, ולכן גם ב-301 זריקות הוא לא הביא כלום. בטול.